ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקים. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל! אז ברוכים הבאים לחלק השלישי של מונגו דיבי. בחלק הזה אני גם אראה לכם יותר לעומק את התוכנה שנקראת רובו 3T וגם אני אראה לכם הפעם הראשונה איך אנחנו מחברים את ה JS למונגו דיבי, איך הם מתחברים ביחד עם מודל שנקרא מונגו אורסי. ואני מניח שבסרטונים הבאים כבר נעשה איזה פרויקט קטן שמשלב את הכל ביחד, כולל טופס וכולל דברים שנשמרים בדאטאביס שלנו. אבל קודם כל בואו נראה פקודות בסיסיות שאנחנו יכולים לעשות עם הרובו 3T שהגענו בחלק הקודם. אז קודם כל אני רוצה להזכיר לכם שאתם צריכים להיכנס למונגו דיבי שלכם, להפעיל אותו כדי שתוכלו להפעיל את הרובו 3T ויודע למה להתחבר. נזכיר לכם את זה בין ואני נכנס אליו בדיוק כמו שלמדנו בשורים הקודמים. וברגע שאתם רואים שיש לכם את המסך הזה פתוח, אתם יכולים לפתוח את הרובו שלוש וזה מה שאני עושה. ויפתח לכם המסך הראשון, מזכיר לכם. ואם עשיתם כבר את מה שביקשתי פעם קודמת, אין צורך לחוץ על קריאט, אלא פשוט ללחוץ על קונקט, ואתם מחוברים לדאטאבייס. אני מזכיר לכם שבחלק הקודם, חלק השני, בדרך אגב, אם אתם רוצים לחזור אליו, אפשר לחוץ כאן או כאן על ה-i, או ללכת לאתר שלנו מנקיז, ולראות את עונה ה-9. בכל מקרה, פתח ובתוך הבנק היה לנו את הקולקשן שנקרא users. ואם אני, אתם זוכרים, אם תלחצו על האייקון כאן, תוכלו לראות אותו כמו בסוג של sql כזה, כטבלה, ויהיה לכם הרבה יותר נוח לטפל דברים. עכשיו בואו נראה פקודות בסיסיות שאנחנו יכולים לעשות עם הרובו robo 3D. אז קודם כל, אם אנחנו רוצים להוסיף רשומה נוספת, די בקלות, אתם יכולים לחוץ כפתור ימני על האזור הלבן, ולעשות insert document, יפתח לכם כזה כמו json של אובייקט. ובמקרה הזה אני אכניס name, נגיד הפעם זה יהיה קוקו, ונגיד הגיל שלו יהיה 20. ואני לוחץ, סב. ושימו לב, נוספה לי רשומה נוספת. עכשיו שימו לב, בעיה אחרת שיכולה לקרות כאן. אני אעשה insert document עוד פעם, נעשה נגיד name הפעם מומו. נגיד נגיד,edge 90, ובטעות נגיד כתבתי את ה-edge. אדג' אחד, סתם אני זורק עכשיו. שזה סב, חבר'ה, שימו לב מה יקרה. שימו לב שנוצרה רשומה, אה, או יותר נכון עמודה נוספת בטבלה שלנו. לכן בהמשך אתם תראו מה שנקרא סכמה במונגו אוסי, כדי למנוע בדיוק מצבים כאלה, שאני בטעות אביצור לעצמי מאפיין נוסף שלא היה קיים מלכתחילה, מה שיכול לגרום לבלגן שלם במסע נתונים שלי. עכשיו אם אני רוצה למחוק את אחד מהרשימות, נניח במקרה הזה את מומו או כל אחד אחר, אז אני פשוט מסמן אותו, כפתור ימני ו-delet documents ולוחץ לו yes. אז ככה אני עומד עם הרובוט 3T בשביל בעצם אה, להוסיף אה, ולמחוק ובוא נניח שאני רוצה עכשיו לערוך את אחד מהם. אז כדי לערוך, די דומה למחיקה, אני לוחץ כפתור ימני על אחד מהרישומות שאני רוצה לערוך, נגיד את קוקו, כפתור ימני, ואתם רואים שיש דבר כזה שנקרא Edit Document, אני לוחץ עליו, ושימו לב שהוא פותח לי אותו כבר גם עם ה-ID. שמתי לב שמקודם לא הוספנו את ה-ID וזה יווסף לנו אוטומטית. אה, כמו שהדיברתי לכם, זה מספר אה, רנדומלי שבהתחלה הוא מגריל, ואז לאחר מכן הוא מתחיל אה, לעבוד לפי אקסימל. מי שיודע מה זה אקסימל סבבה, מי שלא, זה בגדול, במקום לעשות בין 0 ל-15, זה בעצם בין 0 ל-9, ובין A ל-F, ש-A זה כאילו 10, F זה 15. כל אותיות ביניהם זה המספרים הללו. בכל מקרה יש לי כאן את המספר האנדומלי הזה, וכל מה שאני צריך לעשות, נגיד במקום קוקו זה סולומון, ונגיד הגיל שלו 40, ואני לוחץ למטה כאן סב, אני לא יודע אם אתם רואים את זה, כאן למטה יש את הסב, אני לוחץ עליו, ואתם רואים שעדכנתי את הרשומה. אז אנחנו יודעים איך להוסיף, איך למחוק, אה, איך לערוך. עכשיו בואו נייצר קולקשן חדש דרך ה... רובוט 3T, ואז נראה גם איך אני מוסיף כמה רשומות במכה אחת. אז בואו נגיד שהקולקשן, יותר נכון הטבלה שלנו, נקרא לה אה, Admins. אני מזכיר לכם שאתם חייבים לעבוד עם S בסוף כדי שהמון גאוסי לא יעשה לכם בלאגן בברירת מחדל. אז נעשה קריאת קולקשן ונקרא לזה אדווינס. אוקיי, כי כביכול מנהלים של האתר או של המערכת שלנו. וכרגע, גם אם אני רוצה, אתם רואים שאני לא יכול אפילו להראות את זה בתור טבלה כי אין לי שום רשומה. אז איך אני עכשיו מייצר את זה? אני לוחץ כפתור עם אני כאן ועושה insert documents. ולאחר שתעשו את זה ייפתח לכם החלון הבא ובואו נניח שהכינותי מראש כבר אה, שהשם זה מרק, ה-80 ונגיד גם פעם יש להם פסוורד ובואו נרצה להוסיף עוד רשומות חבר'ה אז שימו לב, ההבדל היחידי בין זה לבין ג'ייסון רגיל זה שאין צורך לכתוב פסיקים בין כל אובייקט לאובייקט דרך אגב, שתכתוב גם ולידית כאן, לחוץ כפתור ואומר לכם שזה סבבה אוקיי, אז רק תשימו לב שאין פסיקים ביניהם ואין גם מערך שזה מתחיל ביניהם איתו פשוט אני לוחץ סב, אחרי שסיימתי, אה, אני אלחץ על זה עוד פעם, אתם רואים, צריך לחלוץ על זה פעמיים, ועכשיו אני יכול לראות את זה בתור טבלה גם כן, ושוב, אני יכול גם לערוך, גם להוסיף, ושימו לב עוד טריק קטן, בואו נניח שאני רוצה להוסיף רשומה נוספת, עכשיו, כמובן כאן יש לי רק שלושה מאפיינים, אבל יכול להיות שיש לי גם עשר מאפיינים, ואני לא זוכר את כולם שאני רוצה אה, להוסיף רשומה נוספת, אז מה שאני עושה בדרך כלל, אני עושה כאן אדיט, אני מעתיק את הדברים החשובים כמו את הName, H אוקיי? Okay, רק לחצתי אדיט, וכשנעשה אינסרט, אני פשוט מדביק את זה ומשנה למה שאני צריך. נגיד הפעם זה יהיה, נגיד מומו, נגיד הגיל שלו זה 10, והסיסמה שלו זה AAA. a אני לוחץ סב, ואתם רואים, הוא הוסיף לי רשימה נוספת בקלות. אז זהו, עד כאן, ועכשיו אני רוצה לעבור למונגו אוסי זריז, ובטח בשיעור הבא כבר אנחנו נראה איך אנחנו ממש מחברים ומצגים את מה שאנחנו רואים כאן ברובו 3 T. אוקיי, okay, אז אני הולך לפתור, לפתוח זריז, פרויקט חדש של אקספרס. יצרתי לעצמי תיקיית אקספרס מונגו איפשהו במחשב שלי. אני לוחץ כפתור ימני, עושה, פתח כאן פאורשל. אני אעביר את זה זריז, זה בדיוק מה שעשינו לפני שלושה, שלושה סרטונים. אז אחרי שפתחתי את הפאורשל וכתבתי npx express מינוס hbs אני לוחץ enter. אני מזכיר לכם, הוא פשוט התקין לנו אי, עם אי, view של HBS את האקספרס, אתם רואים, זה כבר מותקן עכשיו. ומה שנשאר לי לעשות זה מה שכתוב לי כאן, npm install, אני אזרז את זה גם כן. ואחרי שסיימנו, נפתח את התיקייה ב-visual studio code. אז אני הולך לפייל, open folder, מוצא את התיקייה הנכונה, select folder, פתח לי את זה ממש מחדש. ודי דומה לבדיוק מה שעשינו לפני שלושה סרטונים עם אקסיוס, אני הולך להתקין עכשיו מודול שנקרא מונגו אוסי, שיודע לחבר בין ה-Node.js למונגו mongodb ובסרטון הבא כבר אנחנו ממש נראה איך אנחנו עובדים איתו. אז בואו רק נתקין אותו, מזכיר לכם כפתור ימני כאן, אני עושה, רק בואו נפתח כאן איזה משהו כדי שהוא ידע, כפתור ימני אני אגיד לו אופניין טרמינל, ושימו לב מה אני עושה, הצעה הבא, כתבתי בגוגל מונגו אוסי. רווח נו.js, אני נכנס לזה, אפשר גם בלי רווח דרך אגב. אתם רואים, אני צריך להתקין את זה, אז אני אעתיק את הפקודה, אני אעשה העתק. אני אלך שוב לטרמינל שלי, שאני נמצא בתיקייה הנכונה, אני מדביק את זה, npm install mongo mongo.js.osy, נעביר את זה זריז. ואחרי שהוא סיים, אתם אמורים לראות משהו כזה. ואני אחזור שוב מאיפה שהתקנו את זה. כאן, שימו לב, זה בשביל לה... לה... לראות בכלל שזה עובד, אז נעשה copy, בואו נכנס את זה בראות, באינדקס.js, רק כדי לראות שהדברים האלה עובדים. אני מזכיר לכם, האינסטול הזה של המון גאוסי בעצם התקין את המודול, אני יכול להשתמש בו עכשיו. עכשיו, כדי להתחבר למה שאנחנו צריכים, שימו לב שהוספתי את הנקודותיים, 27.017, איך ידעתי דרך אגב? אתם רואים כאן, הוא אומר לי שהוא מאזין לפורט הזה. ואני צריך את השם של הדאטאבייס, במקרה שלנו זה בנק. אני מזכיר לכם, תסתכלו שנייה, אתם רואים, הבנק. וכדי לראות רק שזה עובד, והכל כמו שצריך, Opa, כאן, אני פשוט אעתיק את זה, אעשה קופי, ידביק את זה גם כן למטה שם נפעיל את השרת שנייה, ואם לא קיבלתי ארור זה אומר שהכל כמו שצריך, ובסרטון הבא כבר נראה ממש איך אנחנו מקבלים את המידע ומה אנחנו עושים איתו. אז עד כאן ונתראה בסרטון הבא. אז גם הסרטון הזה יסתיים חבר'ה, ואני מזמין אתכם להיכנס לאתר שלנו Mankey.co.il ולצפות במאוד סרטוני הדרכה. מהרמה הבסיסית ביותר עד הרמה הגבוהה ביותר שיכניס אתכם לתוך שוק העבודה. אני הייתי עופר שלי, ונתראה בסרטונים הבאים.